טוב, חברים, אנחנו היום בשיעור 15 ב-On Shape, ואנחנו נדבר היום על Offset, על פונקציה Offset, Offset Geometry. אני אכנס ל-Lesson 7, כי בשביל לעבור על החומר הזה אנחנו עדיין נתעסק ב-Sketch. אני פשוט אמחק את ה-Sketch פה, אני עושה לו Delete. ונבחר נעשה סקטש נורמל 2 נקח איזה כלי אפשר גם לתת לו מידות בשביל הטריין, כן? אני יכולה לתת מידה כך. אני יכולה ללחוץ על נקודה פה ועל נקודה פה. וזה מידה. אוקיי, עכשיו אני הולכת ל-Offset. Offset, Offset, הנה. Offset. Offset. זה בנה לי פה דבר כזה. אוקיי. משום התוכנה עובדת עכשיו כל כך ליד, אני יכולה להיכנס לסקייץ' חזרה ונגיד מליין הזה אני יכולה לעשות אפילו ליין, כאילו קו עזר, כן? Construction line זאת אומרת, יש בזה הרבה שימושים, אבל אני מראה לכם משהו כזה שיכול להיות מאוד מאוד אפקטיבי. ונגיד, אני צריכה פה בפינות לעשות איזה חורים, כן? אז אני לוקחת סנטוקל, ואני אסרטט סתם כאלו חורים, כל מיני. זה לא אמור להיות קונסטרקטור. זה ליין רגיל. כל פעם אני צריכה ללחוץ על קונסטרקשן ליין בשביל לבטל את ההגדרה. טוב, ככה לומדים. אוקיי, ונגיד אני אתן עכשיו מידה לאחד מהם, נגיד לזה. ונגיד שזה יהיה... כאילו בוא נעשה 5. ועכשיו אני אשתמש בעוד כלי שכבר למדנו. בעוד כלי שכבר למדנו, אני אקרב את זה יותר עליי, כי את העיגול הזה אני רוצה שזה יהיו equal לקטן הזה. עובד משהו, רגע, אולי צריך אחד אחד, הופה, וזה, ו... אני לא נכנסתי על איקוול, רגע, בלבלתי בין איקוול לפרלל, ואיקוול, אופס, ובת אחד כולם הפכו לקטנים. עכשיו, זה הגדרה של... של האופסט שאני יכולה לשנות אותה נגיד ל-10 מילימטר
זה יכול להיות ממש ממש כלי טוב בשביל לעשות דברים כאלו. עוד דבר מאוד מעניין אני רוצה להראות לכם, יש פה כלי כזה שעוד לא נגענו בו, זה כזה סוג של קף ספליין, אוקיי? אז אני אקח אותו ובואו נעשה משהו ככה וככה וככה, אוקיי? וככה עכשיו אני הולכת, אני מזמנת אותו והולכת ל-Offset Tool, והפעם אני בוחרת ב-Slot. בואי נראה מה זה עושה. זה לא מה שאני אמור לעשות. טוב, בגלל כנראה שהיה רדיוס גדול, זה לא עובד, אז הנה אני סרטטתי את הליין בעזרת כלי הזה, כן? ליין כזה גל. ואז אני לא בוחרת באופסט, אלא בוחרת בסלוט. באה לפה, לוחצת. בוא נשנה רק את זה, נגיד, ל-5 מילימטר. אוקיי, ואז הנה יש פה אופסט כזה כאילו מכל הצדדים של כל הצורה. נראה את זה. אוקיי, כמובן אני יכולה לשנות את המידה כל הזמן. אני יכולה להגדיל את זה. בואי נראה איך זה יראה בעשר. שמי צ'יק יכולה לדען ממש. אוקיי, אז כלי מאוד מאוד נחמד, שיר אותו 10 יותר יפה. זה הכל להיום ואנחנו ניפגש. ביי ביי.